תעשה אינסייד אאוט 5 כל יד. 1, 2, 3, 4, 5. יד שנייה. 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, עכשיו אינסייד אאוט כל יד 5 עם ג'אב. 1, 2, 3, 4, 5. יד שנייה. 3, 4, 5. יפה, זה היה טוב. קח עוד כדור, אינסייד אאוט עם שתי ידיים, ביחד, תן 8. 1, 2, 3, 4, אוקיי, עכשיו תעשה עם ג'אב, אותו דבר, 2 עם ג'אב, 1 לכל כיוון, תן איזה 8. זרוק ג'אב, לכל רגל, לכל צד, פעם פה, פעם פה. תרים. 9, יפה, כל הכבוד. תעשה אינסייד אאוט, קדימה. רגל בתוך ריבוע. יפה, תראה לנו מהיד השנייה, תחזור. תראה לנו מהיד השנייה. נו. תמכור את הפייק. צריך למכור את הפייק. למכור שאתה הולך לצד אחד, אבל בעצם אתה הולך לצד שני. עם הראש, עם הגוף, עם הידיים. יפה. מה שעושים עכשיו, עושים רק אינסייד אאוט. כל פעם נעשה יד אחרת, בהליכה. לא צריך לרוץ, קדימה. אינסייד אאוט, נו, תתחיל. תעבור אותו מימין. הליכה, לא צריך לרוץ, גם אותו מימין. מימין. תנשום, משמאל, תחליף יד, תעבור אותו משמאל, אינסייד אאוט. תעבור אותו משמאל. אחרון, תעבור אותו משמאל. יפה.